מה נרגע? מה נרגע? איך אני שומע על זה רק עכשיו? איך שומע על זה רק עכשיו? איך קוראים לך? אני שומעת אותו, אתה לא צריך לחזור אחריו. לך תדחוף איזה ופלה. חבר'ה, כל הפרומו בנוי על השירה של המתנחלת והרן יבין. חייבים להחזיר אותה. אני מצטערת, אודי, כנראה שזה לא יקרה. אז תעשי שזה יקרה, מה זה פה הצבא המצרי, בפלה? אודי, או שאתה משתיק אותו, או שאני מתפוצצת!